שלום לכולם. היום אני רוצה לגלות לכם סוד מאוד מאוד גדול שיעזור לכם להתמודד עם מידת הכעס, ובפרט בימים האלה, הימים ששולט בהם הדין. יש חודשים ששולט בהם חסד, יש חודשים ששולט בהם דין. איזה חודשים שולט בהם חסד? ניסן, בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל, אייר, אני השם רופאיך, סיוון, קיבלנו תורה, חודש שמלא בחסד ורחמים, אבל יש חודשים ששולט בהם דין. כמו למשל, חודש תמוז, מתגברות הדינים, בא לידי ביטוי בחודש תמוז. חודש אב, תשעה באב, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, באותו תאריך, רבותיי, זה חודשים קשים מאוד. איך אפשר להינצל מן הדין? אם אתה לא תכעס, לא יכעסו עליך. אם אתה תתמלא בחסד ורחמים ותדון אחרים לכף זכות, גם אותך ידונו לכף זכות, ואפילו בימים של דין. יש מושג שנקרא שעה גורמת. מה זה אומר שעה גורמת? לפעמים המעשים של האדם שהוא עושה בעולם הזה מחכים לשעה מתאימה, ואז הוא מקבל מכה, מקבל איסורים, מקבל דין. אבל אנחנו לא רוצים דינים, אנחנו לא רוצים איסורים. מה נעשה כדי להימנע מהצרות, להימנע מהאיסורים? נתמלא באהבה, נתמלא בלימוד תורה, נתמלא בדעת, ואז נזכה להינצל מאחרון אף. יש מלאך שנקרא אף, יש ארבעה מלאכי חבלה. אף, חמה, משחית ועוון. את כולם אנחנו מזכירים בפסוק, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשיב יפו ולא יאר כל חמתו. אגב, אנחנו מזכירים אותם גם בשמה ישראל, שאנחנו אומרים שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, במילה שמר. המילה שמר מתחילה בשין, והמילה אחד נגמרת בדלת. נוציא את השין ואת הדלת, השין דלת, השדים, נוציא אותם החוצה. מה נשאר במילה שמר? מם ועין, משחית ועוון. מה נשאר במילה אחד? א' וח', אף וחמה. איך ננצל מהמלאך הזה שנקרא אף? מאחרון אף, נרבה בלימוד תורה. איך אני יודע את זה? אומר המורי עוזי אזולאי בן ציונה ודוד חידוש מאוד מאוד נפלא. תיקחו את האות א', איך כותבים א'? א', ל', א', למד פי. נוציא את הלמד, אם נוציא את הלימוד, אם לא נלמד תורה, נוציא את הלימוד מהאות א', מה נשאר? א' ופי. מה זה א' ופי? אף, חרון אף. כעס. מתי מתרבה הכעס? שאין למד, שאין לימוד. אדם שלא לומד, הוא נשאר טיפש. אם הוא טיפש, הוא נקרא כסיל. מה אומר שלמה המלך? הכעס בחק כסילים ינוח. אם אתה לא לומד, ואתה לא לומד איך לרחם על הזולת, ואיך לוותר לזולת, ואיך לסלוח, אתה תכעס על אשתך, תכעס בעבודה, תכעס עם הרכב בהגה, שאתה נוסע בכביש, תכעס בכביש, תכעס על הילדים שלך, כל דבר יכעיס אותך. למה? כי לא למדת. אבל אם אנחנו נרבה בלימוד תורה, אז הכל יסתדר. אנחנו נדון לכף זכות את כולם, ואפילו השולחן שלנו יהפוך להיות שולחן מלכים. שולחן, איך כותבים? שין, למד, חט ונון. תוציא את הלימוד מהשולחן. אמר רבי שמעון בר יוחאי, שלושה שאכלו על שולחן אחד, ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. אבל שלושה שאכלו על שולחן אחד, ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום. והכל תלוי באות למד. תוציא את האות למד מהמילה שולחן, מה קיבלת? אותיות נחש. אתה רוצה שהשולחן שלך יהיה זה השולחן אשר לפני אדוני, או שהשולחן שלך יהיה שולחן של זבחי מתים שיש עליו נחשים ועקרבים? לכן רבותיי, צריך להרבות בלימוד תורה. וטיפ אחרון לסיום. רבותיי, מי שלא רוצה לכעוס, מי שכועס שומר טינה בפנים, אפילו אם הוא לא מראה את זה כלפי חוץ, הוא כועס בפנים, כועס בלב, שידע שהוא מזיק לעצמו לבריאות. איך אנחנו נהיה בריאים? נשחרר, נמחל. כל לילה, מה אנחנו אומרים בקריאת שמע של המיטה? הרי אני מוחל וסולח לכל מי שיכעיס ויקנית אותי. שאתה סולח, סולחים גם לך. במקום שתהיה לך מחלה, כי הכעס הוא גורם למחלות, לצער, כל הכועס, כל מיני גיהינם שולטים בו. במקום שתהיה לנו מחלה, נוסיף את האות יוד שמסמלת את הלימוד, את הרוחניות. כתוב בספר היצירה, נקודה היא יוד. שרוצים לוותר רוחניות, משתמשים בכמה שפחות חומר, לכן עושים נקודה. נקודה זה לימוד, זה רוחניות. נוסיף את האות יוד למחלה, ומה קיבלנו? מחילה. נסלח לכולם, נמחל לכולם, לא נשמור כעס, לא נשמור טינה, נוותר, נסלח, וגם לנו יסלחו מן השמיים. ובפרט עכשיו, בימי הדין. אז קיבלנו שני טיפים למתק מעלינו את כל הדינים. טיפ ראשון, להרבות בלימוד תורה. מי שלומד תורה, רבותיי, הבית שלו מתברך. וגם הוא ניצל מחרון אף. ועוד דבר, השולחן שלו הופך להיות שולחן מבורך. והטיפ השני, לסלוח. לא לשמור בלב, לוותר, לסלוח. אבל הוא הרגיז אותי, הוא עשה לי, הוא הצבן אותי. זה לא הוא, זה הוא. הוא רק שליח. עזב אותו, תסלח. אם אתה תסלח, יסלחו גם לך מן השמיים. תודה רבה על הצפייה. אהבתם את הקטע? שלחו אותו לחברים, כדי שגם הם ירבו לסלוח
וגם הם ירבו בלימוד תורה, ונזכה כולנו להגדיל תורה ולהאדירה, ולהיות בריאים, אמן ואמן.